الذي تحتل فيه اخبار الجرائم والعنف في المجتمع العربي عناوين الاخبار وتهيمن على حديث الناس وفي الوقت الذي تدب هذه الأخبار الخوف في نفوس الناس كبارا وصغارا يتساءل الجمهور أن أين يكمن الحل ومن بإمكانه وقف شلال الدم ومنع الجريمة القادمة في هذا الوقت بالذات يطرح السؤال كيف وصل المجتمع العربي إلى هذا الحال هل من تفسير منطقي لما يجري من حولنا الأجوبة على هذه الأسئلة سنحاول الحصول عليها من ضيفتنا في الاستوديو البروفيسورة حقيت ليرناو وهي محاضرة في علم الإنسان. אהנה נאמר חבאן, ברוכה הבאה, ערב טוב. ברוך הנמצא, כיף להיות פה. תודה לך שהגעת לאולבן שלנו, ואני רוצה ככה, לצערי הרב, מתי שקובעים ראיון כזה, זה תמיד רלוונטי בגלל מה שקורה בחברה הערבית. יש הסבר למה שקורה? תראה, יש כל מיני הסברים. Mm -hmm. ו, ובסוף בסוף אף אחד לא באמת יודע. אבל אם uh, מסתכלים על ההסברים השונים uh, שניתנים, אז אני חושבת שיש שניים שהם uh, משמעותיים. והם? האחד הוא שבשנת uh, 2015, uh, או לקראת שנת 2015, משטרת ישראל הצליחה להתמודד בצורה מאוד יפה mm -hmm. עם uh, הפשיעה המאורגנת uh, בחברה היהודית. כן. ואחד ההסברים שזה פתח... הזדמנויות לפשיעה מאורגנת בחברה הערבית. Uh -huh. ליד זה יש טענות שהם הרבה פעמים באים מאנשים מהחברה הערבית, שהמשטרה התייחסה לזה בקלות, בעצימת עין, נתנה לזה לקרוא מכל מיני שיקולים שלה, וכנראה שמאז להיום חלק ממה שקורה זה ההתעצמות של ארגוני פשיעה. הדבר השני שהוא משלים זה הנתון המאוד מאוד מטריד שמדברים עליו, ש-40 אחוז מהצעירים מגיל 18 עד 23-24 בחברה הערבית הם מה שקוראים חסרי מעש. Mm -hmm. הצעירים שאין להם, הם לא לומדים, הם לא עובדים, חלק גדול מהם נפלטו ממערכת החינוך, לפעמים הם לא יודעים מספיק שפה, הם לא מצליחים להשתלב במערכות הרגילות. ומבחינת אותם ארגוני פשיעה, קל מאוד לקחת אותם, ותמורת כסף קל להציע להם לסחור בסמים, להעביר נשק, לעשות בלגן. והשילוב של שני הדברים האלה ביחד, מאוד יכול להיות שהוא עומד בבסיס של גל האלימות המאוד גדול, שהתחיל פחות או יותר ב-2016. מה שאת אומרת על אחוז של 40% אחוז מבני הנוער, הצעירים הערבים, זה מתחבר לדוח של המבקר המדינה. בטח קר... קראת על הדוח הזה, אבל למה ש... שבחור שיושב בבית, לא עובד, לא לומד, ימצא את דרכו דרך ארגון פשע? טוב, כי הוא, הוא בדרך כלל לא יושב בבית, הוא בדרך כלל <אז> עומד ברחוב. <אז> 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 והוא רואה, והוא מתוסכל מזה שאין לו כסף, ואין <אז> לו יכולת לפרנסה, והוא רואה אחרים שיש להם מכוניות יפות או בגדים יפים. וזו תופעה שהיא היא, היא לא בקרימינולוגיה, היא ממש לא מיוחדת לחברה הערבית. בדרך כלל, כשמסתכלים איפה יש רמות גבוהות יותר של עבריינות, אז העבריינות באה בתוך מרחבים חברתיים שיש בהם אה, מצוקה עזובה, פחות השקעה של המדינה, מערכת חינוך פחות טובה. Uh, מערכת רווחה פחות חזקה, פחות הזדמנויות להשתלב בתעסוקה, והצעירים, הם צריכים כסף, הם צריכים מעמד, הם צריכים להרגיש איכשהו טוב עם עצמם, ואם אין להם את הדרך לבנות את זה ב... באמצעים הרגילים, כן. אז, אז קל יותר, לא כולם כמובן, אפשר להכליל, זה לא נכון, 40 בדעch, אחוז בדעch, מהצעירים בדעch. הערבים הם בפשיעה, אבל מתוכם קל יותר uh, לא, לאותם ארגוני פשיעה שהלכו סוג והתעצמו. סוג של מגר. כן, למצוא את האנשים שיסכימו להשתלב בתוך המערכות האלה. אתמול בירושלים הייתה עצרת, סוג של עצרת של ההנהגה הערבית נגד האלימות. מי ששמע את הקריאות שם, מי ששמע את הדיבורים של מוחמד ברכה, יושב ראש ועדת המעקב, וחברי הכנסת וראשי רשויות, זאת קריאה נואשת, כי כאילו כי, כי, הם מדברים, אבל המדינה אוטמת את אוזניה. אנחנו, בדיוק ישב שם בחור שקיבל אה, הודעת אס.אם.אס אה, בטלפון שאומרים לו, אתה הולך, אנחנו הולכים לחסל אותך. כנראה שהעבריינים גם לא מפחדים מהמדינה. עבריינים הרבה פעמים... צריך רגע לעצור ולהגיד מה זה עבריינים. כן, כי גם זה? כאן אנחנו זה? מדברים על יותר מתופעה אה, אחת. יש... אם אנחנו מדברים על פשיעה מאורגנת ועל ארגוני פשיעה, יש אנשים שהם עבריינים במובן הזה כן. שהם, דפוסי העבריינות שלהם הם כבדים, ככה הם רגילים, הם היו בכלא, הם יצאו מהכלא, הם היו עוד פעם בכלא, אבל, אבל זה, ה, זה החיים שלהם. כן. הרבה פעמים הגרעין הקשה הזה של העבריינות הוא, הוא המיעוט, הוא לא הרוב. <אף> מסביבם יש הרבה מאוד אחרים שהם אותם צעירים. שדיברתי עליהם, אנשים שהם יותר קשורים לעולמות נורמטיביים, שהם כן לומדים, שהם כן עובדים, שיש להם משפחה, וגם הם יכולים להסתבך. ואחד הדברים, אני אגיד משהו אחר מה שהתחלת כן. להגיד. כשמסתכלים על מה מדינת ישראל עשתה, לפחות עד הממשלה הזאת, אז מ-2016 יש לא מעט מאמצים של המדינה להשקיע... משאבים בחיזוק החברה הערבית. Mm -hmm. יש הבנה שיש קשר בין ההזנחה, האפליה, הפערים, החוסר הזדמנויות, לבין העבריינות, ויש מ-2016 כמה וכמה החלטות ממשלה שאומרות בואו נשקיע כסף והרבה כסף לחזק את התשתית. לא ברור מה יקרה כן. עם זה עכשיו. עכשיו זה... לפחות בהבנה של קרימינולוגיה, זה כיוון מצוין. זה mm -hmm. כיוון שהוא מצד אחד אולי ימנע את הצמיחה של הדור הבא של עבריינות, mm -hmm. ומצד שני יאפשר לאותם נערים שהם בשוליים של עבריינות, יאפשר להם אולי שיקום, אולי עזרה, גמילה מסמים ממי שצריך, גמילה מהימורים, שילוב בתעסוקה, מסגרות טיפוליות, תמיכה. אבל הכיוון הזה, למרות שהלכו איתו, הוא לא הכיוון היחיד שהמדינה mm -hmm. הולכת בו. היא הולכת בעוד כיוון, שככל שאני יודעת, גם יש הרבה תמיכה בקרב אנשי ציבור ערבים וברחוב הערבי, וזה בכיוון של מעצרים, כליאה, כתבי אישום חמורים, תקופות מאסר. ומה ש... הידע בקרימינולוגיה יכול להביא, זה לנסות להסביר שזה לא כיוון מוצלח. זה לא כיוון מוצלח? לא. יודע, את יודעת, את, את שומעת מה ההנהגה הערבית אומרת. אם הייתה הרתעה, אז הפשיעה לא הייתה מרימת הראש עד כדי כך. אנשים ברחוב אומרים, אם, אם מישהו הורג היה מקבל עונש מוות, אז זה מרתיע אחרים. את לא חושבת ככה? אני לא חושבת ככה, אבל אני לא חושבת ככה על, על סמך הרבה מאוד מחקרים שנעשו. זה לא כן. חושבת או לא חושבת. תציגי לך מה המחקרים אומרים. ועל סמך מקומות, ו והרבה פעמים אנחנו מסתכלים על ארה״ב ועל הבעיה שם שיש בין, בקהילות שחורות, אפרו-אמריקאיות, כן. שזה, שזה בעיות שהם, בהמון דברים הן מאוד דומות. הן יושבות על בסיס של גזענות ושל אפליה. זה אזורים חברתיים שהם מאוד מוזנחים. Mm -hmm. שהרבה בני נוער גדלים לתוך... חוסר הזדמנויות, ושיש רמות מאוד גבוהות של סמים, של נשק yeah. ושל עבריינות. וכשמסתכלים מה קרה בארצות הברית, ובארצות הברית הם הלכו על המודל הזה, על המודל mm -hmm. של הכוח. איזו תפיסה זה שאומרת, לא ניכנס בהם, נכניס אותם לכלא, ניתן עונשי מינימום. זה לא רק שזה לא הלך, זה בעצם יצר מעגל שמצד אחד החמיר את העבריינות והעמיק אותה. ומצד שני יצר, ואם מסתכלים מה קורה בארצות הברית בשני העשורים האחרונים, יוצר חוסר אמון גדול של קהילות של שחורים כלפי המשטרה. כן. כי אז באים ואומרים, רגע, אבל המשטרה גזענית כלפינו. <אח> היא מחמירה איתנו יותר, בתי המשפט מחמירים איתנו יותר, בתי הכלא הם בעיקר שחורים <אח> ולא <אח> לבנים. כן. המצב הזה עלול... אם אנחנו לא נשים לב, כן. אם נהיה יותר מדי נחזיק הבית. במודל הכוח, כן. לגמרי עלול לקרות כאן בישראל. וזה, אני חושבת, מאוד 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 צריך uh, להטריד גם, גם את uh, מערכת אכיפת החוק ואת הממשלה, וגם את הציבור הערבי. אז אם הרבה. זה לא, אז מה כן? אז, אז מה כן, זה... <laughs> קודם כל רגע צריך להבין את הבעיה. וככל שמבינים את הבעיה בהקשר של עזובה uh, והזנחה, צריך לטפל בעזובה והזנחה, זה לוקח קצת יותר זמן. Mm -hmm. לחזק את מערכת החינוך, זה לוקח קצת יותר זמן. Okay. אבל כשהיא תתחזק, זה, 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 זה יגרום לזה שיהיו הרבה פחות נוער חסר מעש, ויהיו הרבה פחות חיילים אה, לתוך העבריינות. ועבריינות היא, היא בעיקר עניין של צעירים. זאת אומרת, mm -hmm. אנשים, כשמסתכלים על, על מספרים גדולים, כן. אז רואים שאנשים עוסקים בעבריינות איפשהו מגיל 15-16 עד גיל 25-26. Mm -hmm. אז יש, החיזוק של מערכת החינוך הוא לא משהו לעוד 30 שנה, הוא משהו שיראו את הפירות שלו די מהר. צריך uh, לחזק את הרווחה, צריך לחזק את האפשרות של טיפול ושיקום בעוברי חוק כן. בחברה הערבית, צריך לפתוח הזדמנויות לתעסוקה. ליד זה צריך לטפל ביד קשה מאוד בגרעין הקשה של העבריינות, בארגוני, בפשיעה המאורגנת. אבל זה יותר באמצעים אה, מודיעיניים, כן. מתוחכמים, זה לא אלה שאחר כך הולכים ברחוב ותופסים אותם עם, עם, עם קצת סמים, אלא הם, הם באמת מוגנים, יש להם mm. מערכות של מוגנות. להבנתי, או, או בכמה שאנחנו יכולים להבין מתוך עולם הקרימינולוגיה, אז היה כדאי שהמדיניות תהיה מפוצלת. מצד אחד, טיפול ביד קשה בגרעין הקשה כן. של העבריינות, ומצד שני, מאוד להיזהר לא לקחת את כל הצעירים שמסתבכים ולהכניס אותם לכלא. כן. כי כלא זה בית ספר לעבריינות. בית זה בית, נדמה, צפר, בית, לעבריינות בית ספר למה? לעבריינות, למה? זה, לא, זה לא בית ספר שמוציא אחר כך, שמי שנכנס לבית ספר אז יצא, אני שילמתי את החוב שלי למדינה, לחברה, אני לא אחזור לשם. לצערנו, אני לא, צוחק? לא כן. אני צוחקת כי לצערנו כי... לא, תחשוב על אותו... ככה אנשים חושבים. נכון, נכון, טוב שהזמנת אותי. כן. תחשוב על אותו צעיר. כן. שהוא בא ממשפחה שלא באמת מצליחה לתמוך בו, ואין לו תעסוקה, ואין לו עבודה, ועכשיו לקחת אותו לכלא, כן. ושמת אותו, הוא לא ביצע עבירה נורא חמורה, כן. שמת אותו שנתיים, שמת אותו שלוש שנים בכלא. בכלא הוא יושב עם עבריינים אחרים, כן. מייצר קשרים טובים. <אז> זה העולם שהוא מכיר, לומד לדבר כמו <אז> עבריין, להתנהג כמו עבריין, להיות אגרסיבי <אז> כמו עבריין. יוצא החוצה, אין לו... אותו דבר שלא היה לו בהתחלה, אין לו גם עכשיו. אין לו משפחה תומכת, יותר קשה לו למצוא עבודה, כי עכשיו הוא גם אסיר משוחרר. Wow. הוא הרבה פעמים בכלא, עוד מצליח לצבור חובות ועניינים. הוא יוצא החוצה עם הרבה יותר uh, סיכויים להיות עבריין, ולהיות עבריין הרבה יותר טוב ממה שהוא היה ביום שהוא נכנס. ולכן הקריאות האלה של מודל לקוח, שאומרים בוא נכניס את כולם לכלא, וככה לא. תהיה הרתעה, הקרימינולוגיה מלמדת אותנו שזה, שזה לא עובד. וכמרצה בכירה בקרימינולוגיה, איך את מגיבה כשאת שומעת שהמפכ"ל של המשטרה אומר שהחברה הערבית אחד הורג את השני? כאילו שזה דבר טבעי. יש כזה דבר שחברה אחד הורגת את השני? זה, קוד, קודם כל זו אמירה איומה ונוראית. כי אני לא שמעתי אותו אומר, אבל... הוא, את אבל... ההדלפה אה... של השר אוקיי, לביטחון. זה... אז אם ב... הוא אמר, זו אמירה ש... איומה, כן. איומה באמת. תראה, הרבה פעמים בתוך, ושוב, מסתכלים קצת על מה קורה בארצות הברית ורואים שזה מאוד דומה. את חוזרת לשם. אנשים, לא, אבל אנשים מבצעים עבירות בתוך הסביבה החברתית שלהם. <אח> ולכן ככל שיש ערבים מבצעים עבירות או ביישובים ערבים או ביישובים מעורבים, כי שם הם, הם, כי שם הם, הם חיים. אז, אז שזה, שזה באמת חלק מהבעיה, שהעבריינות בחברה הערבית פוגעת בעיקר בחברה הערבית. אבל זה לא סיבה כן. להתייחס אליה בקלות, זה חברה ערבית, אזרחי מדינת ישראל, דווקא, דווקא בהקשרים אחרים, וחברה שנמצאת בפיתוח מאוד נכון. גדול, הרבה יותר השכלה, נכון. הרבה יותר מקצועות חופשיים, הרבה יותר הזדמנויות של מפגשים בין יהודים וערבים, במובנים מסוימים זה, אנחנו נמצאים בתקופה שיש בה הזדמנות כן. לייצר uh, uh, מערכות חדשות בין יהודים וערבים. אז לבוא ולהגיד לא אכפת לנו כי זה פוגע בהם, זה, אני מאוד מקווה שהוא לא אמר את זה. אחרי מה שהיה בכנסת לפני יומיים, ההזמנה לדיון שלה, של נושא האלימות בחברה הערבית, ראש הממשלה דיבר דקה על האלימות והזמין את חברי הכנסת הערבים לפגישה. את אופטימית, אולי נתניהו ישנה את הכיוון של הממשלה הזאת בנושא הספציפי הזה? את לא פוליטיקאית, אני, לא, כן. אני לא פוליטיקאית, אני, לגבי יש... הממשלה <אז> הזאת, אני קשה לי להיות אופטימית בשום mm -hmm. דבר. אני, אני מוכרחה להגיד, אני חושבת שהממשלה הקודמת, כמה שהיה בה גם אימוץ של מודל הכוח, ליד זה הייתה תפיסה, וששמעו אה, אותה כל הזמן, של עבודה עם אה, ראשי ערים, של עבודה עם מנהיגי ציבור של החברה הערבית. של, של, של לעודד את המשטרה להיות לא רק משטרה אוכפת כן. שהולכת עם כוח, אלא גם שתהיה כזאת שהיא אה, מכירה את היישובים, מבינה את הבעיות שלהם, מנסה לעזור ביחד לפתור את הבעיות. ולי נדמה שהממשלה הזאת זה משהו שיהיה מאוד מאוד קשה אה, להשיג ממנה, אבל אני מקווה שאני טועה. כן. תגידי, איך מספירים לילדים? אנחנו ברובנו אנשים עם משפחות. וכל הזמן שומעים בחדשות, קוראים בחדשות, יש רצח בשפרעם, אחר כך ברהט, אחר כך בנצרת. איך מסבירים לילד קטן, ביסודי, בחטיבת ביניים, או אפילו בתיכון, על מה שקורה סביבו? תראה, זה כבר לא תחום המומחיות נכון, שלי, כן. מזה אתה צריך אנשי חינוך ולא כן. קרימינולוגים. אבל זה מורכב, כאילו, מצד אחד כן... לדבר ולא להסתיר, מצד שני לשמור תחושה של ביטחון, mm -hmm. כי ביטחון זה חשוב לגדילה. אה, אה, החלק ממה שהאלימות בחברה הערבית מייצרת זה הרבה מאוד פחד. ורואים את זה בסקרים שנעשים על, על תחושות ביטחון של ציבור, רואים הבדלים mm -hmm. מאוד גדולים בין החברה היהודית והחברה הערבית, בין נשים לגברים. זה, אין, אין, לי, זה לא, כן. <laughs> אין לי איזה, איזה, איזה מחשבה מאוד ברורה. ומה ההבדל בין הזה? אלימות שמבצעים אותה גורמים של עבריינים לאלימות, רצח בתוך המשפחה מבחינה מדעית? תראה, תראה זה תופעות מאוד מאוד שונות. כן. Ha, ha, המאבקים של פשיעה מאורגנת, של סחיטה, של סחר בסמים, של סחר בנשק, זה תופעה אחת. והאלימות בתוך המשפחה היא קשורה לדברים אחרים של החברה הערבית. זה לא לגמרי תחום המומחיות שלי. Mm -hmm. אני כן יכולה להגיד שלדעתי, קודם כל, גם בכלל במדינת ישראל וגם בחברה הערבית, המקרים של רצח נשים, זה לא שהם לא קורים, אבל כן. הם, הם לא חריגים mm -hmm. יחסית למה שאנחנו מכירים בעולם. Mm -hmm. הם אפילו מתונים יחסית <מח> למה שקוראים בעולם, אז צריך לא לקחת על עצמנו כן. יותר מדי בעיות. וחוץ מזה, מה שקורה היום, שהוא שוב, יש בו הרבה מאוד הזדמנויות, זה שיש שינוי גדול גם במבנים, בתפיסות חברתיות לגבי מבנים משפחתיים בחברה הערבית. הרבה יותר נשים יוצאות ללמוד ויוצאות לעבוד, ומשתנים, נכון. וחוזרות הביתה ורוצות דברים אחרים מרק uh, לגדל ילדים. והדבר הזה כרגע הוא קצת מערער. אני, אני, אני מניחה, כי זה בתהליכים חברתיים, זה מה שקורה, זה שאם, והיום אנחנו נמצאים בתהליכים חברתיים מואצים, זה שאם השנים החברה הערבית תמצא איזה איזון אחר כן. מבחינת הקשרים, המבנים המשפחתיים, ואז רמת האלימות תרד. מסר אחרון שאת רוצה להביא לחברה הערבית דרך הרעיון הזה. אני חושבת שיש דבר אחד שלא דיברנו עליו, mm -hmm. והוא גם לחברה הערבית וגם למשטרה. אחד הדברים המשמעותיים שממתנים אלימות, מדי. זה אה, מה שנקרא אה, לגיטימציה ואמון mm -hmm. במערכות השלטון. וזה שוב מקום שיש פה משבר גדול. ואני חושבת שהתפקיד של הממשלה ושל המשטרה, זה לעשות כל מאמץ. כדי לנסות להחזיר את האמון. עכשיו, אתה, אתה מס, מסתכל בשני העשורים האחרונים, זה לא מצב קבוע שאין אמון. בהתחלת שנות האלפיים רמת האמון הייתה גבוהה, אחר. אחר כך היא ירדה מאוד, אחר כך היא עלתה עוד פעם, היא ירדה מאוד ב-2018, כנראה בעקבות אה, חוק הלאום, היא עלתה עוד פעם ועכשיו היא עוד פעם בירידה. ילידה. אבל הדבר הזה ש... אמון ולגיטימציה במערכות השלטון, הוא עושה שני דברים. אחד, הוא גורם לאנשים לא לעבור על החוק כי הם מבינים את ההיגיון שלו. והדבר השני, הוא מגדיל את שיתוף הפעולה עם המשטרה, ובכך גם מסייע אה, להתמודד עם עבריינות. אז עוד מפתח שמנסים לחשוב מה יכול לשנות את המצב, זה גם לנסות לח... לייצר מנגנונים וגורמים שיחזקו את האמון. هني روصل له دولت لاح شيجات الاولبات البروفيسورة حقيت ليرناو المحاضره في علم الاجرام في جامعه حيفا شكرا جزيلا تدربا